אנחנו נמצאים סמוך ונראה לראש השנה, ויש לנו כמה נקודות לדבר. נתחיל עם התרת נדרים שעושים בערב ראש השנה. הסיבה שעושים התרת נדרים זה כדי שניכנס עם פחות חובות. אבל צריכים לדעת על איזה נדרים מועילה התרת נדרים זו. אחי ורעי אהובי אשר כנפשי, רגע לפני שאנחנו עוברים לשיעור, אבקש את תשומת לבכם. אני מבקש את עזרתכם היום, לקחתי על עצמי בסייעתא דשמיא ובעזרתכם הנדיבה להחזיק את כל הוראה ומשפט כהמשך של מורי ורבי הרב מאיר אהרון עליו השלום. מוריי ורבותיי, אנא ממכם תעזרו לי להחזיק את הכולל בהרחבה, בגשמיות וברוחניות, להחזיק את הדיינים, להוסיף עליהם, לעלות מחיל לחיל בתורה ויראת שמיים, והקדוש ברוך הוא ישלם לכם כגמולכם הטוב, בבנה, בחיה, במזונו ובכול הרוויח, בסייעתא דשמיא, שתראו אותה בפועל ממש. כל שקל ושקל שאתם נותנים יחזור אליכם ביתר שאת, ביתר עוז, ותראו ברכה והצלחה בכל מה שאתם צריכים, גם בגשמיות, גם ברוחניות וגם בחינוך הילדים. למטה בתיאור הסרטון ישנו לינק שאפשר באמצעותו לתרום באופן ישיר. תבורכו מפי עליון. לא פעם אני מביט על מצוות הנדרים ואני עומד נפעם. עם ישראל, לב ישראל ער, אנשים כאלה שיש להם מה להתחזק במצוות שבת, אבל נדר חשוב להם. ולפעמים הנדר חשוב להם עד שהם מבקשים שתתיר להם את הנדר שהם קיבלו על עצמם לשמור שבת. ואז אתה שואל את עצמך, אבל זה כתוב בעשרת הדיברות וזה לא, אבל יש בזה גם כן עניין של שאכפת להם ממה שהם אמרו, ממה שהם קיבלו על עצמם. זאת אומרת שיש להם מידה של יושרה מאוד מאוד גבוהה. כשמגיעים להתרת נדרים, פעמים שהאנשים חושבים שפותחים את הסידור ומושיבים שלושה אנשים ואומרים, יש לי נדר שנדרתי, נגיד דבר שאפשר להתיר, והם קוראים את הנוסח מהסידור והאנשים עונים להם את מה שעונים שם בסידור וחושבים שיוצאים בזה ידי חובה. מוריי ורבותיי, אחיי ורעיי, זה לא עוזר ולא כלום. התרת נדרים מועילה אך ורק, התרת נדרים של ערב ראש השנה מועילה אך ורק לנדרים שאנחנו לא זוכרים, לא זוכרים מהו הנדר, לא זוכרים שהיה נדר. אבל כשאנחנו זוכרים מהו הנדר, אנחנו צריכים לעשות פירוט לנדר ולמצוא לו פתח וחרטה. אבל אין דבר כזה שתגיד את הנוסח. צריך ללמוד הלכות נדרים כדי לדעת להתיר נדר. אבל זה לא שייך להתרת הנדרים של ערב ראש השנה. ולכן גם נשים שעשו איזה מעשה טוב שלוש פעמים ולא אמרו בלי נדר, צריכות התרת נדרים בערב ראש השנה, רק שהן לא באות לבית הכנסת ולא עושים להם, אז הבעל יכול לעשות להם. אבל אני בדרך כלל מציע שנשים תלכנה לכל נדרי, ושם יש שלושה שעומדים עם החזן ומתירים את הנדרים אז, לכל אלה שלא התירו להם עד אז. ואז אישה שנמצאת שם, מתירים לה את הנדרים ככה. יש עוד דרך. בכל נדרי, שאומרים, אומרים כל נדרי, החזן אומר, אנו מתירים, מתפלל עם העבריינים, לפי דעות מסוימות, זה מועיל. אז נשים יכולות שהבעל יבוא ויגיד, אני עושה את התרת נדרים גם לאשתי, זה פחות מקובל, אבל אם רוצים אפשר לעשות את זה, אבל זה לא יועיל לנדרים שהיא זוכרת אותם. זה יועיל רק לנדרים שהיא שכחה אותם. עכשיו, אני רוצה להתייחס לנוסח התרת הנדרים המקובל. שמעו נא רבותיי, דיינים מומחים. דיינים מומחים, לא יודע. הרב אלישיב, הפריע לו הנוסח הזה, הוא היה אומר, שמעו נא רבותיי, דיינים. הוא לא היה אומר מומחים. כי דיין יכול, כל שלושה נקראים בדין, זה הלשון של ההלכה. אז זה עוד בסדר, אבל מומחים. אבל האמת היא שכשמדייקים בלשונו של מרן בחושן משפט בסימן חף ב', אתה יכול לקבל על עצמך את שלושת האנשים שיושבים לפניך, או את עשרת האנשים שיושבים לפניך,
אתה יכול לקבל אותם על עצמך כדיינים מומחים. דיין מומחה יש לו פריבילגיות, יש לו עוצמה. גם אם הוא עם הארץ, הוא נשאר עם הארץ, אבל אתה מקבל אותו על עצמך כדיין מומחה, ויש דבר כזה בהלכה. לכן הנוסח שלנו היה ונשאר שמעון הרבותיי דיינים מומחים. אני עשיתי אתכם דיינים מומחים, לא שאתם מומחים באמת מבחינה תורנית, אבל אני קיבלתי את עצמי עליכם כדיין מומחה. עכשיו כאן אני רוצה להיכנס לסוגיה קטנטנה, אבל היא חשובה לעם ישראל, שזה סוגיית הגר. בחושן משפט בסימן זין בסעיף הראשון כתוב שגר לא יכול להיות דיין. למה? משום שכתוב שום תשים עליך, כל סימות שעליך יהיו מקרב אחיך, אז אתה לא יכול לשים גר. אומר מרן, אלא אם כן אמו מישראל, מוסיף הרמו, וכל שכן עם אביו מישראל. מסביר הפרישה, למה זה כל שכן שאביו מישראל, מכיוון שכאן, הרי אם אביו מישראל ואמו לא מישראל, אז הוא גוי. זאת אומרת, גר שלם. אז מה זה משנה שהאביו? אומר, לא, אבל יש פה איזה משהו שקשור לכהונה, דין כהונה הולך מהאבא. אז יש משמעות לזה שהאביו מישראל, אפילו שאמו שלו מישראל, אבל זה דעת השולחן ערוך. אבל גם הרבי עקיבא איגר בהגאות שלו על המקום, גם פתחי תשובה מביא, גם בברכי יוסף יותר באריכות, אומרים שכל זמן שהוא גר, לא משנה אם אביו מישראל או לא, ברגע שהוא גר, שאימו אימו גויה והתגיירה, אז הוא פסול להיות דיין. למה הוא קשר? אומר השולחן ערוך, הוא קשר רק להיות דיין לגיירים. ואם יש גר שנולד מאבא ואמא, מאבא ואמא, איך אומרים, שהתגיירו, אז הוא יהודי לכל דבר, וגם לא הגר שבעצמו התגייר יהיה פסול. נמצא לפי זה שהדרך היחידה שגר יהיה דיין, והיו בעם ישראל גרים דיינים, שמעיה ואבטליון הפכו להיות דיינים בכוח אב בית דין, נשיא, בכוח זה שהמלך מינה אותם, זה כוח מיוחד. אבל היו גם כן גיירים שהמלך, לא היה מלך שימנה אותם, ובכל זאת הם היו גיירים, וההיתר לזה זה אם הם הבעלי דינים קיבלו את הדיין עליו. אני מקבל אותך עליי, אז אתה יכול לקבל על עצמך גם דיין שהוא גר. זה זכותך. אבל כאן נשאלת השאלה, התחלתי את השיעור, שמעון הרבותיי דיינים מומחים. יושבים פה דיינים באתרת הנדרים, האם גם גר שנמצא בקהילה יכול להצטרף לאותם 10 אנשים? אז התשובה היא שהגר יכול להצטרף לאותם 10 אנשים לעניות דעתי, ואני אסביר למה. או בהקדים, אישה פסולה להיות דיינת, לא יכולה להיות דיין. האם אישה כשרה להתרת נדרים או לא? אומר ערוך השולחן, אישה פסולה להתרת נדרים. מדוע? משום שזה שררה, ואישה לא יכולה להתמנות לשום שררה, ומתוך זה הוא לומד שגם גר אסור, שהרי גם גר פסול לדיינות משום שהוא לא יכול לקבל שום שררה, אז הוא פוסל את הגר להתרת נדרים. וזה חידוש גדול, משום שלא ראינו אף פעם בעם ישראל שלא נותנים לדיין, זאת אומרת שלא מושיבים גר בעשרה האלה שמתירים התרת נדרים, או בשלושה לפי קהילות מסוימות שעושים את זה בשלושה, לא ראינו שאומרים גר אל תשב שם. ויש לנו כלל, לא ראינו אינו ראיה, אבל כתבו הפוסקים שבדבר הווה ומצוי לא ראינו ראיה, לא ראינו שמונים אותם. גם בספרי המלקטים האחרונים אף אחד לא כותב שגר לא יכול לשבת בעשרה האלה שמתירים, או בשלושה האלה שמתירים נדרים. ולעניות דעתי זה בעצם שיטתו של רבי עקיבא איגר על המקום, בסימן רש כף חת ביורה דעה, בהגאות רבי עקיבא איגר שם, הוא אומר שאישה פסולה להיות
להיות דיינת, להיות מתירת נדרים, מכיוון שהפסול שלה הוא פסול בגופו. מה הפירוש פסול בגופו, מסביר רבי עקיבא איגר? שאין מצב שהאישה כן תוכשר להיות דיינת. למשל קרוב, אם הוא יתרחק, הוא יכול להיות דיין. כל זמן שהוא קרוב הוא פסול, אם הוא מתרחק, הוא לא קרוב משפחה, הוא יכול להיות דיין. אבל כשאתה מדבר פסול שבגופו, זה לא פסול שאתה יכול להזיז אותו, זה פסול שנשאר מההתחלה עד הסוף. מתוך דבריו של רבי עקיבא איגר אנחנו לומדים שהפסול של גר הוא לא פסול שבגופו. משום שאם התורה התירה גר באיזשהו מציאות, כן, לדון, סימן הדבר שיש לו פסול, אבל זה פסול מדברים צדדיים. וכדי לפסול בן אדם להתרת נדרים, אומר רבי עקיבא איגר, זה צריך להיות פסול של בגופו. וגר הרי כשר לדון את אחיו הגר, זאת אומרת גר אחר, אז כי שם אין את העניין של שררה ושום תשים עליך מקרב אחיך והוא לא מקרב אחיך, ולכן הוא יכול להיות דיין, פוסק מרן, לגר אחר, ולא כמו אישה שהיא לא יכולה להיות דיינת גם לאישה אחרת. אם כן, הפסול של גר הוא לא פסול שבגופו, והפסול שבאישה הוא פסול שבגופה, ולכן לשיטתו של רבי עקיבא איגר, אנחנו נבוא ונגיד שגר כן יכול להיות בהתרת נדרים, כי בהתרת נדרים העניין זה לא העניין של שררה. והראיה, אני אוכיח לכם את זה סתם כבסברה פשוטה. קודם כל, אתה רואה בהרבה מאוד מספרי האחרונים, למשל הרב בן ציון אבא שאול ועוד, הם אומרים לך, תשמע, ערב ראש השנה, תשב עם האנשים, תעשה התרת נדרים, מה אתה קם? אתה יודע איך שזה הולך. אתה יושב עם האנשים, וכל אחד חושב, נו, טוב, אני כבר הולך. יש פה 10 בלעדיי, אני הולך. הוא רץ לקנות דגים לחג. אז הוא אומר, אמא, עכשיו יש לך אפשרות לעשות מצווה, להתקלל עם עם ישראל, לשבת עם החברים שלך, לעשות מצווה בערב ראש השנה. למה לך לרוץ? תשב עם כולם, תעשה את התרת נדרים. אני לא ראיתי שדבר שקשור עם שררה, אנשים בורחים. אני לא ראיתי אף פעם דבר כזה. אני ראיתי שדבר שקשור עם שררה, אנשים רצים לקחת אותו. אז למה פתאום בעשרה מסתכלים, רגע, רגע. אני הראשון ואני הולך, אני הראשון ואני הולך. כל אחד חושב איך הוא בורח ראשון. אם זה היה שררה, למה הם רוצים לברוח? סימן, כמו שהבין רבי עקיבא איגר, שזה לא שררה, ולא כמו שכתב ערוך השולחן, וגם ערוך השולחן מסתפק בזה בהתחלה, ורק אחר כך הוא אומר את זה ככה, והוא דימה את זה לאישה, אבל אתה רואה שהנקודה, הדיוק של רבי עקיבא איגר הוא יותר דיוק חזק, בפרט שגם ערוך השולחן מציין לאותו רבי עקיבא איגר בעניין אחר, נראה שנשמעת ממנו באותו זמן ההמשך של רבי עקיבא איגר שם. וכמו שאמרתי קודם, לא ראינו ראייה, לא ראינו בעם ישראל שמנעו מגרים לשבת בקבוצה כדי להתיר נדרים, ולכן לעניות דעתי אפשר לגר להתיר נדרים בעשרה. אז בואו נסכם, התרת נדרים, אנחנו יושבים מיד אחרי התפילה, עושים את התרת נדרים עם תפילין. הרבי עשה את זה עם תפילין של רשי, תלית ותפילין. אומרים, מתירים, חוזרים, שומעים, עושים אהבת ישראל, פותרים את כולם בסייעתא דשמיא, ואחרי זה אנחנו עוברים לנושא הבא, לנושא של וגם גר יכול לשבת שמה, ואחרי זה אנחנו נעבור לנושא של הפרוסבול. סוף השמיטה יש עניין לעשות פרוסבול. מחלוקת, האם הפרוסבול הוא בתחילה, שביעית משמטת בתחילתה, משמטת בסופה. העיקר להלכה זה שמשמטת בתחילתה, אבל עדיין יש לפעמים חובות שעשית בתוך השמיטה עצמה, ואתה צריך גם עליהם לעשות פרוסבול. אז לכן אנחנו עושים בתחילת השמיטה ובסוף השמיטה, זה המנהג שלנו. מהו הפרוסבול? צריך שאדם יהיה לו קרקע, ואז הוא מוסר אגב הקרקע את כל החובות שיש לו לבית הדין, וזו תקנה שתיקן אותה הלל, כמו שכתבה הגמרא במסכת גיטין. פרוס בול זה פרוס, תקנה, בול לבוטה, תקנה לעשירים, תקנה לעניים, משום שאם האנשים לא יחזירו את החובות, אז לא ירצו להלוות להם בפעם הבאה. עכשיו, מהו הנוסח שאנחנו אומרים? בולי בוטי. בולי זה עשירים, בוטי זה עניים. השאלה נשאלת, מה יהיה הדין, מה קורה, מהו הנוסח שאנחנו צריכים להגיד? אנחנו צריכים להגיד, הרי אני מוסר בפניכם כל חובות שיש לי, שאגבה אותם כל זמן שארצה. אתה אומר את זה, יצאת ידי חובה. למנהג הספרדים יש עניין שזה גם יהיה כתוב. זה לדעת מרן הבית יוסף. לדעת הרמו בסימן סמך זין, זה לא צריך
להיכתב, אלא מספיק שתאמר את זה. ואף על פי כן בשיחה של הרבי הוא הזכיר שיש עניין לכתוב את זה, אבל הוא מסביר גם למה. משום שצריך שיהיה לך קרקע. ואם אין לך קרקע, אז הפרוס בול לא עובר לבדים, זה עובר אגב הקרקע. ולא כל אדם יודע, יש לו קרקע, אין לו קרקע, אז לכן, אם הוא כותב, מעביר לבדין את השליחות, בדין יודע, בדין מקנה לו קרקע, וזה מה שאני עושה, לאותם אנשים שביקשו ממני שאני אעשה בשבילם את הפרוס בול, אני מקנה להם בערב ראש השנה 400 קרקע, ואחרי שאני מקנה להם את זה, אני מוסר לבית הדין את החובות שיש להם. נשאלת השאלה, שהיא באמת שאלה שהיא חדשה, היא חדשה, מה עושים עם ילדים? ממתי? היא החובות של ילדים, ממתי לילדים יש חובות? היום, בזמן, בעידן החדש, נוצר מציאות של ילדים, יש חובות, וחובות כאלה שאין להורים זכות בהם, ולזה קוראים דמי ביטוח לאומי, שהביטוח לאומי כבר לא מוכן לתת להורים את הכסף, הוא כבר לא סומך על ההורים, טוען שמבזבזים את הכסף לדברים אחרים, בפרט אם הם דתיים, אז בטוח שמבזבזים את זה לדברים אחרים. אז הוא רוצה לתת את הכסף בחשבון בנק, וזה סגור, החשבון בנק הזה, עד שהילד מגיע לגיל 18, ואז הילד פודה את הכסף הזה. אבל הכסף נכנס מדי חודש בחודשו. זאת אומרת, הכסף הוא של הילד, חשבון על שם הילד. הוא רשום גם שם ההורים כדי שיהיה מי שיתפעל אותו. אבל ההורים לא יכולים להוציא את הכסף הזה, וגם לא יכולים לשבור את החשבון הזה בשום דרך שהיא. ומה עושה הבנק עם הכסף? עושה איתו עסקים. נמצא לפי זה שהבנק עושה עסקים עם הכסף של הילד, ואחרי שמגיע שנת השמיטה, לכאורה, הכסף הזה אי אפשר לגבות אותו, משום שהחוב כבר נפרע, החוב נפקע. וזו שאלה גדולה. האם ילדים צריכים לעשות פרוסבול? וזו שאלה שלא הייתה בשמיטה הקודמת, כי החוק הזה, שמכניסים את הכסף בביטוח לאומי, היה בין שמיטה לשמיטה עכשיו. אבל התורה לא השאירה אותנו ללא תשובות. ואנחנו מוצאים, שנייה, רק כדי שלא יתבלבלו, אז שומעים אחר כך, אני אשמע, תן לי רק לסיים את הקטע ואני אתן לשאול שאלות. התורה לא השאירה אותנו ללא תשובות, אנחנו מוצאים קודם כל מחלוקת בנושא של גדולי עולם. אמר הרשד"ם בשאלות ותשובות בסימן סמך א' חושן משפט, והתום עם רבי יונתן אייבשיץ בחושן משפט סימן סמך ז' סעיף קטן חפי. שניהם טוענים אין שום בעיה בהלוואה של קטן, קטן לא צריך לעשות ברוסבול, והסברה שלהם היא סברה פשוטה, מפני שהוא ילד והוא לא חייב במצוות עדיין. זה הכל, אז הוא לא חייב בברוסבול. לעומתם, יש שניים שחולקים עליהם, והם המנחת חינוך, שהוא במצוות תף עין זין טוען שגם ילד יש לו חובה של פרוסבול, ושאלות ותשובות כתב סופר שבחושן משפט סימן ת' טוען שילד גם צריך פרוסבול. אם זה היה רק מנחת חינוך, אז הייתי אומר מנחת חינוך הוא גדול מאוד, אבל הוא לא ספר פסיקה. אתה מעמיד מולו מהרשד"ם ומעמיד מולו תומים שנכתבו על השולחן ערוך כחיבור, לעומת המנחת חינוך שהוא ספר פלפול. אבל אתה רואה שגם בשאלות ותשובות של כתב סופר כותב את זה, ובאמת נזקקים לשאלה הזאת, האם הילדים צריכים לעשות פרוסבול. אז השאלה הראשונה היא, זה האם ילד בכלל יכול לעשות פרוסבול? ילד קטן יכול להעביר את הדברים שיש לו למישהו אחר? האם הוא יכול לתת למישהו אחר? האם יש לו בכלל את הזכות לעשות את זה? אז יש מן הפוסקים שכתבו שקטן יכול לעשות פרוסבול, מכיוון שלקטן יש לו מעשה ואין לו מחשבה, והוא ברגע שהוא מעביר את הכסף שלו לבית הדין, זה לא נחשב מחשבה אלא נחשב מעשה, והם דימו את זה לספירת העומר, שהאבנה נזר כותב שספירת העומר, שקטן סופר זה נחשב מעשה, לא נחשב מחשבה, ולכן הוא יכול להמשיך גם אחר כך את הספירה שהוא התחיל לפני שהוא יתבגר, אם הוא נעשה בר מצווה בתוך ספירת העומר. ויש כאלה שהסתפקו בזה, ויש כאלה שאמרו שקטן לא יכול להעביר. אז מה נשאר? אז שלא הוא יעביר, שאבא שלו יעביר.
מה המקור שהאבא שלו יכול להעביר? הראש כותב שהאבא של הילד יש לו דין של אפוטרופוס ואפילו יותר מאשר אפוטרופוס. ונפסק בשולחן ערוך בחושן מספן סימן סמך זין, שילד יתום בכלל לא צריך להעביר את החובות שלו, אין לו בעיה בכלל, כותב השולחן ערוך. ולמה אין לו בכלל את הבעיה, בסעיף כ"ח, בסימן ס"ז, למה אין לו את הבעיה בכלל? משום שבית דין אביהם של יתומים, אני לא צריך להעביר לבית דין את הנכסים שלי, הנכסים של היתום כבר נמצאים אצל בית דין. אומר הראש, אבא הוא עוד יותר טוב מאשר בית דין, אבל צריכים להעביר לו את החובות. זאת אומרת שהאבא צריך להיות שליח של הבן שלו להעביר את החובות. אבל היא גוף הקושייה, האם הבן יכול למנות את אבא שלו לשליח? בחושן מספד בסימן קפ"ח, בסעיף ב' נפסק שקטן לא יכול להיות שליח וגם לא יכול לעשות שליח. אבל כותב הראש, במה דברים אמורים? זה רק בנוגע לאדם זר הוא לא יכול למנות אותו שליח. אבל אם זה אבא שלו, יכול למנות אותו שליח. נו, אז אבא שלו יהיה שליח. אבל אבא שלו במקרה הזה לא יוכל לעשות את הפרוס בול. הרי אני מוסר בפניכם כל חובות שיש לי שיקבע אותם כל זמן שירצה, מפני שהם לא שייכים לו החובות. אז צריך האבא להגיד כל חובות שיש לבני, להביא חובות של הבן שלו בשליחות, זה הוא יוכל לעשות. אבל לעניות דעתי, כל זה בצד הפלפול. אבל למעשה אני חושב שלא צריכים קטנים לעשות פלפול, ושהעיקר לדינה, העיקר לדינה זה כמו שכתב התומים, וכמו שכתב המרשדם, ולא כמו שרצה לחדש המנחת חינוך או הכתב סופר. ולמה? משום שמה הבסיס המחלוקת שלהם, האם קטן צריך לעשות פרוס בול או לא? מה היסוד? מה הרעיון שעומד מאחורי? אנחנו יודעים יש שתי אפשרויות, יש חקירה להביט על זה בשתי אופנים. יש אפשרות להביט על זה שזה שנקרא הפקעתא דמלכא. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא שלי הכסף ולי הזהב אומר שכשמגיע שמיטה, הכסף שלך הוא לא כסף שלך, זה מופקע. זה לא שלך. המלך עשה את זה. באמת, בנוגע לשמיטת קרקעות, אנחנו באמת ככה פוסקים, שזה הפקעתא דמלכא. המלך מפקיע את הקרקע. זה לא שאתה צריך להפקיר את הקרקע. גם אם לא תפקיר, היא מופקרת. לכן בן אדם יכול להיכנס לחצר של החבר שלו ולקחת משם, כי זה לא שייך לך. אמר שכל אחד יכול לקחת. לעומת זאת, יש מקום לבוא ולהגיד בסמיטת כספים שזה צריך להיות שהאדם משמט. הוא משמט, התורה, הבורא עולם ציווה אותו לשמט. יש שלמדו כך ויש שלמדו כך. אם אנחנו מסתכלים מבחינה רעיונית, וזה ככה כתוב בדבריהם גם כן, המחלוקת בין אלה שאומרים שקטן צריך לעשות פרוס בול לאלה שאומרים שקטן לא צריך לעשות פרוס בול, זה המחלוקת הזו. האם שמיטת כספים זה הפקעת המלך או שזה הפקעת הגברה שהאדם צריך להפקיע? זה היסוד של המחלוקת. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים בליקוטי שיחות, הרבי מתפלפל הרבה בנושא הזה. בליקוטי שיחות בחלק י"ז, בפרשת באר ב', ובעיקר בהערה 41, אבל כללות השיחה גם כן, הרבי מדבר על זה בצורה ברורה, ששמיטת כספים הוא, איך אומרים, מחליט את זה, מחליט את זה ששמיטת כספים היא לא הפקעתא דמלכא, אלא היא הפקעת הגברא, האדם הוא זה שמפקיע. אחת הראיות המעניינות לעניין הזה, זה שהוא כותב, שהוא פוסק, הוא כותב, הוא מדייק את המשנה, שהמשנה אומרת שבא בן אדם אחרי שביעית ורוצה להחזיר לך חוב, ואתה לא עשית פרוס בול, הלשון במשנה חייב לומר לו משמט אני. שואל הרבי, למה צריך להיות כתוב משמט אני? למה אתה צריך להוסיף את המילה משמט אני? הרי זה לכאורה ברור. אלא מה? הדיוק פה זה שהמשנה למדה שזה לא הפקעת המלך, זה הפקעת העני, זה הפקעת האדם. ולכן אתה באמת, לפי השיטה של הרבי, והרבי מציין כמקור לדברים שלו את התומים ואת המרשדם. זאת אומרת, הוא למד להלכה שזה הפקעת האדם, לא הפקעת המלך. אם זה הפקעת האדם, אז השיטה של התומים והשיטה של המרשדם היא מאוד מסתדרת. קטן, הוא לא חייב במצוות, אז אין על מה לדבר בכלל.
יש לי ראיה נוספת לעניין שקטן לא צריך. בואו נראה סעיף בשולחן ערוך, הלכות הלוואה, סעיף למדעי, בשולחן ערוך של אדמור הזקן. אדמור הזקן ועכשיו לא נהגו בפרוסבול. לא נהגו לעשות פרוסבול. במדינות אלה. למה? שנתנו טעם למנהג, לומר, שכיוון שנהגו כן לגבות כל חוב בלא פרוסבול אחר השביעית, והלווה יודע מזה, הרי זה כאילו יתנה עם המלווה בשעת ההלוואה, על מנת שלא ישמת הלווה חוב זה לעולם, ואפילו בשביעית, שנמצא שחייב עצמו בממון שלא חייבתו תורה, שתנאו קיים וחייב מן התורה. אבל עד כאן, אומר אדמור הזקן, שמן הדין לא צריך לעשות פרוסבול, מיישב את המנהג, מפני שכשאתה נותן הלוואה בדעתך להחזיר, וגם בדעתו שאתה תחזיר, והלווה מחייב את עצמו יותר ממה שחייבה אותו תורה. הוא כאילו נודר, אני אחזיר לך. בלי קשר, אני מבטל חלילה את מצוות השמיטת הכספים, אלא אני מקבל על עצמי, אני כאדם פרטי, מקבל על עצמי להחזיר לך. מוסיף אדמור הזקן, אבל כל ירא שמיים יחמיר לעצמו. אני מדגיש את המילה לעצמו, ירא שמיים יחמיר לעצמו לעשות פרוסבול. למה? שהוא דבר שאין בו הפסד וקל לתקן, לקבץ ג' אנשים כשרים שאין בדין ולומר להם, הרי אני מוסר לכם כל חובות שיש לי שיגבה אותם כל זמן שארצה. זהו מה שנוגע לענייננו. אז אומרת לך הלכה, פוסק לך אדמור הזקן, לא צריך פרוסבול, כי המנהג זה שמחזירים את החוב ומקבלים על עצמם להחזיר את החוב. אלא מה? ירא שמיים יחמיר לעצמו. אז אני אומר, לעצמו ולא לבניו. אתה צריך עכשיו לעשות לילדים שלך? הרי המנהג זה שבכלל כל הכסף הזה של ביטוח לאומי, מתי הוא יבוא? הוא יבוא רק בגיל 18. זה פשוט, והבנק בטוח הולך לשלם לך את זה, הוא מקבל על עצמו לשלם לך את זה. אז לכאורה מעיקר הדין בכלל אם עם הכסף הזה בעיה, אלא מה שאתה תעשה בשביל הבן שלך הלוואה. אז אני אומר, א', הרב לומד שזה הפקעת האדם ולא הפקעת המלך. היה קטן יודע להפקיע את הכסף שלו ולהפקיר אותו? לא. מכיוון שהוא לא יודע, הוא פטור מן הפרוסבול, כמו שכתב אמר השדם, כמו שכתב התומים. ואפילו אם תגיד שהוא כן היה חייב, לאותם השיטות שכן היה חייב, אבל בזמן שלנו נהגו שלא צריך, ורק ירא שמיים עושה את זה, ורק ירא שמיים יעשה את זה לעצמו, ולכן מעיקר הדין אין עם זה בעיה בכלל. אלא מה? שיש כאלה אנשים, כל זה על ילדים ותינוקות, בפרט שהילד בעצמו לא יכול לעשות פרוסבול לדעות מסוימות. אבל כשאתה מדבר על ילד אחרי גיל בר מצווה, שיעשה פרוסבול. הרי עד מתי הם משלמים לך ביטוח לאומי על קצבת ילדים? עד גיל 18. אז יש לך ילדים בני 13 ו-14 ו-15 שכבר הם עומדים באתרת נדרים, אז שהם יעשו פרוסבול לעצמם אחרי גיל 13, שיעשו פרוסבול לעצמם. אז איפה נמצאת הבעיה? אני מסכם, הבעיה נמצאת רק אצל הבנים. בנות עד גיל 12 אין שום בעיה בכלל, הם ילדים, אז יש להם תתומים, יש להם תמר אשדם, הם לא צריכים לעשות את פרוסבול. בנות אחרי גיל 12 הם הרי לא באות לבית הכנסת, הם לא אומרות בפני האנשים את הנוסח של הפרוסבול. אז הם עיקר הדין לא צריכות. למה הם לא צריכות? משום שזה מנהג שמחזירים, אז גם אם הם לא יעשו הם יכולים לגבות את זה, אז מעיקר הדין אין שום בעיה. אבל ירא שמיים, אם הם רוצות ירא שמיים אחרי שהם בת מצווה, אז היה כדאי שהם יחתמו על השטר, שהרי הם לא באות לבית הכנסת, אז שהם יחתמו על שטר פרוסבול, כדי שהרב או האבא שלהם יהיה בשבילהם שליח להגיד גם החובות של הבת שלי. איזה חובות יש לבת שלך שתהיה בריאה, עושה עסקים? התשובה היא כן, יש לה חובות של הביטוח הלאומי. אז מסקנת הדברים לעניות דעתי בנוגע לפרוסבול לילדים, א', מעיקר הדין בכלל לא נהגו בפרוסבול גם למבוגרים. למה עושים את זה? כל ירא שמיים יעשה לעצמו, אז לילדים לא צריך לעשות. גם לילדים לפני בר מצווה וגם לילדים אחרי בר מצווה וגם לבנות אחרי בר מצווה, זה מעיקר הדין, אין עם זה בעיה בכלל. ב', ירא שמיים שרוצה לעשות יעשה לעצמו. בנוגע לילדים זה מחלוקת, הנטייה של הרבי להגיד שזה הפקעת האדם, ילדים פטורים עד גיל בר מצווה. בנים אחרי גיל בר מצווה הם עושים בבית הכנסת, בנות אחרי גיל בת מצווה
אם רוצות להיות ירא שמיים, אז יש עניין שהם ישלחו את אבא שלהם שהוא יעשה בשבילהם את הזה, או את אבא שלהם, או אפשר למלות באינטרנט שיש רבנים שהם יעשו בשבילהם את העניין הזה של הפרוסבול. מה הם אומרים? אז הנוסח יהיה ככה: הרי אני מוסר בפניכם כל חובות שיש לי שאגבה אותם כל זמן שארצה, הרי אני מוסר בפניכם כל חובות שיש לביתי או לבנותיי או לאשתי, הוא יכול להוסיף אפילו את כולם ביחד, שיגבו אותם בכל זמן שירצו, ובזה הוא פותר את העניין הזה. זה הסוגיה שבנוגעת לילדים, לא צריך לפרט שמות, לא, בת שלי, זה יזהו אותו, יזהו את הבת שלו, אז הכל בסדר. זה הפתרון בנוגע לילדים קטנים. הוריי ורבותיי, ראש השנה קרב ובא, מצוות היום בשופר. אני רוצה לצטט את ההלכה שקשורה לשופר, בסימן תו קוף פי א', פי ו', סליחה, בסעיף הראשון. אומר השולחן ערוך, שולחן ערוך אדמור הזקן, וכל השופרות הכפופים כשרים חוץ משל פרה ושל שור, מפני שאינו נקרא שופר אלא קרן, שנאמר בחור שורו וגומר, וקרני ראם קרניו, והוא הדין קרני רוב החיות שהם עצם אחת, ואין שמם שופר. איציק, אני צריך את העזרה שלך, תקשיב, אתה תצטרך להתווכח איתי עוד מעט. ואין שמם שופר שאין נקרא שופר אלא קרניים החלולים, שיש להם זכרות בפנים, ונקלף גידן מן הזכרות, כגון של כבשים ואילים ועיזים. כי שופר לשון שפופרת, אבל קרני רוב החיות הם עצם אחת, ופסולים אפילו בדיעבד, כמו של פרה ושל שור. מוריי ורבותיי, במשך שנים אני למדתי ברוך השם את ההלכה הזאת, ואני הבנתי שיש קרן ויש שופר. קרן פירושו עצם, הכל עצם אחת. נכון שכשתלכו לכל מיני חנויות יודאיקה אתם תוכלו לראות גם שופרות כאילו של פרה, אבל זה בגלל שהם עשו חור בתוך העצם, עשו כמו צינור שתוקעים בו. אבל השופר של הכבש, של העיל, של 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 העיזים, זה שיש לו שפופרת ושיש לו עצם בפנים, וזה השופר. אז אני תמיד הבנתי, יש קרן ויש שופר, ופרה זה בכלל לא שופר, ואין לו שני חלקים, והכל טוב ויפה. מה התחדש לי? הלכתי לשטח, ואני לא מדבר כעת על הפרות השחור לבן האלה של של החלב שאנחנו רואים, אני מדבר איתכם על פרות של בשר, שהן בדרך כלל פרות בצבעים שונים. והפרות האלה גדולות, פרות בשן כאלה גדולות, יש להם קרניים לא רק לשור אלא גם לפרה. שור, קרני גדולים מאוד של השור, קרניים ענקיות. והקרניים האלה של השור, כשאני שם ביקרתי, יצא לי לראות כמה פרות שמתו, ואני ניגש לראש שלהם ואני תופס את הקרן, וכיוון שזה עמד הרבה זמן בשמש, אתם יודעים יש כמה שיטות איך להפריד בין הקרן לבין הזכרות שלה. אחת השיטות זה שמכניסים אותו באדמה, מייבשים אותו שמה, אז הקרן מצטמקת, ואז אתה יכול לשלוף אותה אם אין לה הרבה סלסולים, אתה יכול לשלוף אותה ככה. אז שמה היו פרות שהתייבשו, ראשים, גולגלות שהתייבשו. אני בא ואני תופס עם היד שלי את העצם ואני מושך, ויוצא לי משם שופר אלגנטי, איך אומרים, חבל לכם על הזמן, כמו שאומרים האנשים ברחוב. שופר, והעצם מחוברת לגולגולת והשפופרת מעליו, ואני מסתכל, ראה מעשה ונזכר הלכה, בשולחן ערוך כתוב שלפרה אין שפופרת. ואני הולך עם השאלה הזאת כבר כמעט שנה, ושובר את עצמי, שובר את הראש, שובר את הנשמה. ואני אז עונה תשובה
שהתשובה הזאת היא רק שמחה אותי יותר. מה אומרים בפשטות? בפשטות אומרים, אתה יודע, היום עושים הנדסות גנטיות, אומרים, אתה רוצה שיהיה לפרה שלך רגליים של זן כזה, אתה רוצה קרניים כאלה, אתה רוצה זה, לוחצים על הכפתור, מסדרים לך את זה. אז יכול להיות שעם כל ההחלאות שעושים, אז הקרניים של הפרות השתנו מזמן השולחן ארוך. והיום יש להם שופרת, כי איך אומרים, הרבבו אותם עם, כנראה עם זנים של, אני יודע, של בהמות אחרות תיאורות, שיש להם שופרת וזכרות. זה היה התשובה שאמרתי. אבל אז נוצרה לי השאלה, מה היה קורה בזמן קורונה? תאר לעצמך שמתקשר אליך שליח מהודו, ממקום נידח, והוא אומר לך, פרות השתבח שמו יש לי, אתם יודעים בהודו. אז לא חסר לו פרות, אבל אין לו שופר של איל, אין לו שופר של כבש, אין לו שופר של עז. אין לו שופר שופרת, והוא אומר, יש לי שופר פרה, ויש לו שופרת. ואני רוצה לדעת, האם אני יכול לעשות איתו תקיעת שופר? בברכה, בראש השנה. אני רוצה לדעת אם זה בסדר. אז אם אני אבוא ויגיד שכל הבעיה של השופר של הפרה זה מכיוון שאין לו שופרת, חי וקיים, לזה יש שופרת, מה אתה רוצה? אז אפשר לתקוע בשופר של פרה. אבל אם אני אגיד שיש כאן אולי בעיה אחרת, אז אני נכנס בשאלה. אז פה ההנדסה הגנטית רק סיבחה אותי. אני רוצה להציע בפני התלמידי חכמים בארץ ובעולם את הרעיון שלי, ואם יש לכם תשובות אחרות, תתקבלו בשמחה, אפשר לשלוח לי במייל. החידוש שלי מונח יותר בלשון של מרן המחבר מאשר בשולחן ערוך אדמור הזקן. לא שהאדמור הזקן שולל את זה, אבל זה יהיה מונח יותר בלשון שלהם, איך שהם כותבים את ההלכה. תקשיבו את הלשון. מרן, תף קוף פיוו, סעיף א', ושל פרה פסול בכל גוונה. אני מדגיש את המילים בכל גוונה. ושל פרה פסול בכל גוונה. וכן קרני רוב החיות שהם עצם אחד ואין להם מבפנים זכרות, פסולים. מוריי ורבותיי, אותנו לימדו שצריך לדייק בלשון הפוסקים. ושל פרה פסול בכל גוונה. מה זה בכל גוונה? בכל מקרה. וכן קרני רוב החיות שהם עצם אחד ואין להם מבפנים זכרות, פסולים. למה לא אמרת בכל גוונה? לעניות דעתי הוא בא לרמוז את הפרות שאני ראיתי. יש פרות שיש להם גם כן, יש להם זכרות. כן, והם אי אפשר יהיה להשתמש בהם משום שהם פסולים בכל גוונה. מה ההיגיון? מה הסברה בזה? התשובה, הסברה מצאתי במחצית השקל על המקום, וגם עוד לפני זה בחידושים של המאירי. אומר המרצית השקל שאין הכוונה בפסול קרן פרה מפני שנקרא קרן לבד, אלא מפני שנקרא קרן ולא נקרא שופר, לא בתורה ולא בלשון בני אדם. זה ציטטתי עכשיו את הלשון של המאיר, היא לא של מרצית השקל. מרצית השקל בסגנונו הוא אומר את זה, מרצית השקל אומר את זה בסגנונו הוא ככה, רצונו לומר שלא נקרא שופר בשום מקום, מה שאין כן שאר שופרות נאי דאיקרי קרן מכל מקום גם שופר מקרי. יוצא לכאורה מדבריהם של מרצית השקל ומאירי, מאירי ומרצית השקל, שיש בשופר של הפרה בעיה בלי קשר לזה שהוא לא שפורפרת. יש לו בעיה, בתורה קוראים אותו רק קרן. ואילו התורה, כשהיא אומרת לנו לתקוע שופר בראש שנה, היא אומרת שופר, שופר תרועה. אתה צריך לתקוע שופר, זה לא שופר. יכול להיות שיש לו שפורפרת, אבל התורה לא קראה לו באף פעם את הלשון שופר, אלא רק את הלשון קרן. ואילו האחרים, יש גם קרן, יש גם לשון קרן על שופר של כבשים, אבל יש גם בתורה שקוראים לו שופר, אז הוא קשה. נמצא לכאורה שיש שני פסולים שונים. יש פסול של בעלי חיים שיש להם רק קרן ואין להם שופרת, יש להם רק זכרות ואין להם שופרת, וזה הבעיה שלהם שזה לא נקרא שופר.
ויש את הבעיה של ה, של ה, של השופר של הפרה, שהוא גם אם הוא יהיה שופר, אבל הוא נקרא בתורה, קרן התורה פסלה אותו לחלוטין. עכשיו, אם אתם מסכימים איתי עם זה, אני מצטט לכם לשון של המשנה ברורה, ואתם תראו שזה נכאורה מונח בתוך, שנייה, שנייה. ולכן, אני יודע שאתה רוצה לזה. אני רוצה רק לסיים, אבל אתה יודע שאני תמיד נותן ברווח, אבל תנו לי לסיים. אומר המשנה ברורה, אומר המשנה, אני אחרת לא יבינו, מכילה. אומר המשנה ברורה בסעיף קטן זין שמה, הוא פסולים אלו, דה פרה ודה עצם אחד, הוא מן התורה, הוא פסולים, לשון רבים, הוא פסולים אלו, איזה פסולים? דה פרה, זה סוג אחד של פסול, ודה עצם אחד, הוא מן התורה. למה אומר המשנה ברורה שזה שני סוגים של פסולים? סימן שפרה זה סוג אחד של פסול. זה לא משנה אם יש לה זכרות, אין לה זכרות. יש לו שופר או אין לו שופר, הוא יהיה פסול בכל מקרה. ודעצם אחד הוא מן התורה. ואז הוא מסיים, ואפילו אין לו שופר אחר, אין לתקוע בהם. ולפי זה, גם אם בעוד הוא יהיה לו שופר של פרה, עם זכרות ועם שפופרת, ולא יהיה לו שופר אחר, אסור לו לברך על זה, ולא רק אסור לו לברך על זה, גם לתקוע בזה, בלי ברכה אסור, מכיוון שזה בעצם פסול שהתורה קראה לו קרן, ואם אתה תוקע בו, אתה מחלל את החג, אתה לא עושה את מצוות החג, אלא אתה מחלל את החג, זה כמו לקחת סתם צינור ולתקוע בו, ולהגיד, אם אין לי שופר, אני תוקע בצינור, לא ייתכן. אז זה לעניות דעתי מה ש... עניתי לעצמי להסביר את המציאות עם ההלכה, לעת עתה לא מצאתי מי שיגיד את זה במפורש, חוץ מהלשונות האלה של מרן, שהוא כותב בכל גוונה, פרה זה אסור, והלשון הזה של המשנה ברורה הוא פסולים אלה דה פרה ודה עצם אחד, אבל אני חושב שזה דבר שהוא נכון. הגמרא במסכת ראש השנה, בדף חוו, היא מביאה שני טעמים למה רבנן פוסלים את הקרן של הפרה, כי רבי מאיר מתיר את הקרן של הפרה, אבל למה רבנן שההלכה כמותם פוסלים? שני טעמים. טעם אחד, מפשום שאין קטגור נעשה סנגור, והטעם השני, מפני שהוא קרן. שאלתי את עצמי, למה צריך שני טעמים? אז אמרתי, לפי החידוש שלי זה מובן, כי פשוט יש שני סוגים של פרות. יש שני סוגים של פרות. יש פרה כזאת שאני צריך את הטעם הזה שזה אין קטגור נעשה סנגור, ובהלכה מוביע הטעם שזה קרן, בתורה נקראת רק קרן. והטעם השני זה, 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 זה הטעם שמפני שהוא קרן. זה בעיה, זה פסול אחר. לכן חכמים היו צריכים שני טעמים, אז יסתדר לי כפתור בפרח. טוב. פני שור אל השמאל. פני שור אל השמאל. אנחנו רוצים לתקוע עם כיוון של ימין. אוקיי.